שלום. בסרטון זה נדגים כיצד לבצע בדיקת אק"ג ביתית בקלות עד לקבלת הפענוח מהרופא. בשלב הראשון חשוב למצוא מקום מתאים להקלטה. מקום שקט בו תוכלו לשבת בצורה נינוחה. הכינו לידכם את האביזרים הנדרשים לצורך ההקלטה. מספר המנוי שלכם, להזדהות בהמשך מול הרופא, כרטיס המתג הנלווה למכשיר, מכשיר טעון, כבל, דיסקית, צמידים, מעט מים להרטבת נקודות המגע לגוף, צמר גפן או מגבון לח, נייר או מגבת לניגוב לאחר הפעולה. חשוב לוודא שהמכשיר מחובר באופן הבא. המתג בגב המכשיר מכוון למצב הנכון, 8 או 12, לפי שם המנוי הכתוב על גבי הכרטיס הנלווה למכשיר. חיבור הדיסקית לחוט הירוק, הארוך מביניהם, חיבור צמיד אחד לחוט האדום, חיבור הצמיד השני לחוט הצהוב. הבדיקה מתבצעת על פלג הגוף העליון כשהוא חשוף. מומלץ לבצע את ההקלטה בשכיבה או בישיבה נינוחה ולהסדיר את הנשימה. כעת נתחיל בחיבור המכשיר לטובת הבדיקה. ראשית, יש להניח את הצמיד המחובר לחוט האדום על זרוע ימין. יש לוודא שהצמיד צמוד לאור ואינו רופף. במידת הצורך, העבירו אותו במעלה היד עד אשר יהיה אדוק לגמרי. הניחו את הצמיד המחובר לחוט הצהוב על זרוע שמאל. את האלקטרודה המחוברת לחוט הירוק הניחו בקו החגורה מצד שמאל, מתחת לבגדים, במגע ישיר עם האור. יש להרטיב את אזורי הגוף מתחת למקום הצמידים והדיסקית. כעת תדליקו את המכשיר. לחצו על הלחצן העגול הסגול, המתינו כשתי שניות עד שהמכשיר אומר שלום והרפו. שלום. לביצוע הקלטה חבר את הכבל לגוף והצמיד את המכשיר לחזה במיקום הראשון. עם סיום החיבור לחץ על לחצן הקלטה. ההקלטה נעשית בשלושה מיקומים על הגוף, על מנת לקבל תוצאה מדויקת. בכל שלב חשוב להרטיב את מקום ההקלטה בכל פעם מחדש. המיקום הראשון. הניחו את המכשיר במרכז בית החזה והצמידו אותו כך שארבעת מגעי המתכת מוצמדים לגוף. הסתכלו מלמעלה וודאו שכל 4 אלקטרודות נוגעות בגוף. במידת הצורך הזיזו את המכשיר כלפי מעלה עד לקבלת מגע מלא. יש לבצע כמה תנועות עיגול עם המכשיר כדי להשיג מגע עם האור. להתחלת ההקלטה לחצו על הכפתור העגול בחזית המכשיר באופן רציף עד להשמעת רעש ההקלטה. הרפו מהלחצן והמתינו עד גמר השמעת רעש ההקלטה ושני צפצופים. השאירו את האצבע רפויה על הלחצן. העבר את המכשיר למיקום השני. נעבור כעת למיקום השני. הניחו את המכשיר מתחת לחזה השמאלי, לחצו על הלחצן העגול הסגול עד השמעת צליל ההקלטה, ואז הרפו מהלחצן. המתינו עד גמר השמעת הצלילים ושני צפצופים. גם כאן המכשיר יודיע לכם לעבור לשלב הבא. העבר את המכשיר למיקום השלישי ולחץ על לחצן הקלטה. המיקום השלישי, הצמידו את המכשיר כשהוא בזווית קלה כלפי מעלה לצד שמאל של הגוף, בקו בית השחי, ולחצו על הלחצן העגול עד השמעת צליל ההקלטה. ואז הרפו מהלחצן והמתינו להודעת גמר הקלטה. ההקלטה הסתיימה. נתק את המכשיר מהגוף והרחיק את המכשיר מהחזה. לאחר שסיימתם את 3 ההקלטות, הניחו את המכשיר בצד. המכשיר יודיע על התחלת השידור ותדלק נורית כחולה מהבהבת. מספר הקלטות בזיכרון 1. שידור התחיל. להמתן. כעת ניתן להוריד את האלקטרודות ושני הצמידים מהזרועות. בסיום השידור תקבלו חיווי קולי המאשר שידור מוצלח למוקד. שידור הסתיים בהצלחה. על מנת לקבל את פענוח הבדיקה, התקשרו למוקד הרפואי בטלפון 1-800-800-666. הכל בסדר. תודה רבה. אנו מאחלים לכם בריאות איתנה. נטלי, מכל הלב לכל המשפחה.